יוטיוב, פלטפורמה מדהימה שהוקמה אי שם בפברואר 2005. היא מלאה בתכנים חינוכיים, מצחיקים, עצובים ועוד. אני גם מאמין ששמתם לב שאתם רואים את הסרטון הזה, איך לא, ביוטיוב. עם זאת, יוטיוב מכילה בתוכה גם תכנים מוזרים, מפחידים, מטרידים ואף לא מוסברים. היום אנחנו עומדים לצפות ב5 סרטונים כאלה. כל הקישורים לסרטונים יהיו בתיאור הסרטון הזה. אנא מכם, תירשמו לערוץ היוטיוב המתחיל שלי, ועכשיו, בלי שאעלה אתכם יותר מדי, בואו נצלול הישר אל הסרטונים המפחידים שיש לאינטרנט להציע. במקום החמישי, Sewer Creature Spotted. בסרטון ניתן לראות אדם כלשהו שזהותו לא ידועה, צועד במערכת ביוב עם מצלמה בידו. במהלך הסרטון, האדם נתקל ביצור כלשהו. היצור יחסית גבוה ולא נראה כמו חיה שגרתית. כשאדם מנסה להתקרב ליצור, הוא בורח. המיקום בו הסרטון צולם עוד לא ידוע, כך גם זהותו של האדם הוא מעלה בגורלו לא ידוע. ישנן תיאוריות שמציעות כי היצור בסרטון הוא קוף שברח מגן החיות שבאזור מערכת הביוב. תרשמו לי מה אתם חושבים בתגובות. במקום הרביעי, הדבר הזה, לא יודע איך קוראים את זה, משתשים את זה על המסך. בסרטון ניתן לראות אב וכנראה בנו מצלמים איזשהו סרטון שככל הנראה קשור לכדורגל. לא יודע, אני לא מדבר ספרדית והאיכות שלו די נמוכה. עד שהילד מבחין הוא מצביע על מישהו או מישהי. אותו אדם מסתורי נראה הולך לעבר מקטע אבנים כלשהו. כשהאב הולך לבדוק במה מדובר, האדם נעלם. ¿Cuál, güey? ¿Eso no sabes lo que pasó? No mames, no sé, güey. A ver, vamos a ver. Ahora sí. Vea, ya nos cayó el duende. לצערי, לא מצאתי מידע רב על הסרטון הזה, חוץ מזה שבעברית השם של הסרטון אומר צ'אנקה מופיע. מי זאת צ'אנקה? יש דברים שאין להם הסבר. במקום השלישי, I feel fantastic. את הסרטון הזה אני אישית זוכר מאוד לרע. הוא היה עושה לי סיוטים כשהייתי ילד קטן. כאילו, ממש סיוטים. בסרטון אפשר לראות אנדרואיד לבושה שר השיר. לאנדרואיד בסרטון קוראים טרה, והאדם שיצר אותה ותכנת אותה לשיר ולזוז קוראים ג'ון ברגרון. הוא יצר אותה בשביל שתשיר שירים שהוא כתב. ג'ון היה מעלה סרטונים שהיה לכל מיני אתרים בניסיון למכור אותה בתשלום, אך בעקבות תגובות שליליות שהוא היה מקבל, לא היה ביקוש רב. עד שבאפריל 2009, משתמש ביוטיוב בשם קריפי בלוג העלה סרטון שלה במטרה לא כל כך ברורה. הסרטון התפרסם ואנשים החלו להציע תיאוריות רבות למה קורה בסרטון. התיאוריה הרווחת היא שהיוצר של טרה הוא רוצח סדרתי, וכי הוא שנא לשמוע את קורבנותיו בוכים, אז הוא תכנת אותה לשיר "אני מרגישה נפלא". בנוסף, ניתן כי הוא נהג להלביש אותה בבגדים של קורבנותיו. כך ניתן לראות בסרטון שהיא מחליפה בגדים. בנוסף, בדקה 47 של הסרטון ניתן לראות איזושהי חצר אחורית, שם הוא ככל הנראה קבר את קורבנותיו. האם היוצר של טרה רוצח סדרתי? זאת ככל הנראה לא נדע אף פעם. במקום השני, username 666. בסרטון ניתן לראות את מנוע החיפוש של יוטיוב, בו אדם רושם את שם המשתמש username 666. אך בעקבות העובדה שרשום שהחשבון מושה, האדם מחליט לעשות רענון לעמוד. ככל שהוא מרענן את דף היוטיוב, העמוד מתעוות ומתעוות עד שהוא נתקל בערוץ בשם 666. הערוץ מכיל סרטונים מטרידים ומעוותים שמציגים תינוקות שראשיהם מסתובבים ועוד מגוון סרטונים מפחידים ולא מובנים בשום צורה. כשאדם מנסה לצאת מהסרטון, הוא נתקל בשגיאות וחוסר הענות של המחשב אפילו להיסגר. הסרטון זכה לפופולריות רבה, ונחשב לאחד הסרטונים הלא מוסברים הראשונים של יוטיוב. הוא עלה לאוויר ב-2008 על ידי חשבון בשם nana825763, שבערוצו יש עוד סרטון שהוא כביכול המשך הסרטון username 666, והוא נקרא פשוט יוטיוב אחר.
בזמן שידעו בוודאות כי היה ביוטיוב ערוץ בשם 666, עדיין לא ברור מי עמד בבעלותו ולמה הוא נחסם. סיבה הגיונית לכך היא ככל הנראה התוכן הגרפי שאותו עמוד הציג. תיאוריה אחת אומרת שעמוד 666 שייך לנאנה 825763. אותו אחד שאלת הסרטון פשוט לעמוד שלו. האמת לגבי הסרטון הזה עדיין לא פתורה וספק אם תיפטר. במקום הראשון, blankroomsoup.avi. אני קודם כל אציג לכם אותו ואז אני אדבר עליו, כי תאמינו לי, וואו. בסרטון ניתן לראות אדם כלשהו אוכל מתוך קערת מרק בעוד שתי עיניים מצונזרות. בזמן שהוא בוכה ונראה מפוחד, שני אנשים מחופשים לבובות מנחמים אותו. אני יודע, די הזוי. בסרטון אחר, נראית אחת הבובות מאחוריו רצה לעברו. עד שלפתע הסרטון נקטע. אחת התיאוריות אומרות כי האדם בסרטון נחטף על ידי אותם אנשים מחופשים שהרגו את משפחתו וגרמו לו לאכול את שאריות גופותיהן במרק. בנוסף, הסרטון הגיע הישר מן הרשת האפלה, שאגב הוכח כלא נכון. אני יודע, נשמע הזוי, אבל לצערי אין דרך לאמת את זהותו של האדם או את מיקום הסרטון, כך שלמשטרה לא היה הרבה מה לעשות. הבובות בסרטון נקראות ריי ריי, והן נוצרו על ידי האנימטור והאמן ריימונד פרסי, שעבד בדיסני והיה אחראי להפקה ואנימציה בסרטים כמו פרוזן עוד כמה שאני לא סגור עליהם. לריימונד היה צוות של אנשים שהיה לובש את הבובה ורוקד איתה במופעים מוזיקליים ברחבי אמריקה. אחד האנשים שראה את הסרטון המטריד החליט שהוא רוצה לחקור לעומק את הסיפור שלו, אז הוא החליט לדבר עם ריימונד בעצמו, בנוגע למה קורה בסרטון הזה. ריימונד טען כי כמות כלשהי של תחפושות נגנבו מהמשאית שלו לפני אחד המופעים שלהם. בזמן קצר לאחר מכן הוא קיבל באימייל שלו את הסרטונים המטרידים האלה שמקודם הצגתי, על ידי איזשהו משתמש אנונימי. יש הטוענים כי כל הסיפור מזויף, והוא נועד לפרסום האישי של ריימונד, וכי האדם החטוף בסרטון הוא ריימונד פרסי בכבודו ובעצמו. אך כאמור, אין דרך ודאית לדעת מי האיש בסרטון, איפה זה צולם, מי לאותם גנבי תחפושות, ומה בדיוק האיש אוכל מן הקערה. תרשמו בתגובות מה אתם חושבים. וזהו. אני מאוד מקווה שנהנתם ופחדתם, או רק נהנתם, או רק פחדתם. סרטונים חדשים יעלו בהמשך. תודה רבה שצפיתם. ואל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, זה מאוד יעזור לי, וטוב, נתראה בפעם הבאה.